We arranged a meeting between Beleto Balu and the past version of Yael Arad for a conversation about the future. זו אני, כשהייתי בגילך בערך. אני לגמרי יודעת איך את מרגישה. ג'ודו היה אז בעיקר חוג לבנים. ובכל זאת ידעתי שאני רוצה ויכולה להיות מעולה בזה. לא ויתרתי, השקעתי. הגעתי הכי לחוק שאפשר, והבאתי הרבה גאווה לישראל. יותר מזה, הרבה נערות וילדות ראו אותי, באו להתאמם, וככה ג'ודו הפך עוד יותר לספורט של בנות ובנים גם יחד. תמשיכי, ביום אחד אותה אלי כמוני על הפודיום במשחקים האולימפיים. אולימפיאדה זה החלום שלי. יש מצב שבנות יראו אותי ויבואו להתאמן גם בהתעלת קידום ודיסקוס? וואו, זה יהיה אדיר!